Baba. אוקיי, ניחוש אחד, איפה אנחנו נמצאים? לא תאמינו, למרות שרואים את הענק הירוק, והנה יש פה גם חמסה, בתוך המונית הכי מצ'וקמקת שיכולנו למצוא, כי הייתה הכי זולה. הופה, הנה בועז עם האופניים זורקים עליו. אנחנו בדרך לאיפה בועז? איך זה נקרא המקום? קוואקו. הולכים לנסות להגיע לאזור שאמרו לנו שיש שם אריות ונמרים. בדיוק, אנחנו הולכים לחקור את העניין הזה. הנסיעה בערך 2.5 בדרך הכי מבאסת וטלטולית שיש. אחר כך יש לנו לחצות נהר ונראה מה יהיה. להרים ארוכה וקצת נתקענו פה. Let's close this block, close. הנה בועז צריך לעשות משהו. אוקיי, מה שקרה זה שבעצם נפלנו פה ובואו פירק את האמא של הגלגל. מה שכן לא ידעתי שהוא משתמש בקפיץ של משאיות. יאללה, תעמיס את האופניים. למה? כל הילדים צוחקים על בועז. אוקיי, בועז מעניין יצרנו לו אחת צהריים, תראו איזה סנדוויץ' חבל, מוכן פה. תראו, יש פה שביל באמצע הפאקינג ג'ונגל אחרי שרצינו את הנהר כמובן. בועז, מה אתה אוכל? בייקון? מרמה, how you doing? מרמה? I'm good. Everything okay? Very good. אוקיי. שימו לב איזה כפר, הכפר הכי יפה שהיינו בו עד עכשיו. פשוט כפר מגניב, חבל על הזמן. מה שהכי יפה בו זה ההר הענק הזה שנקרא הר סימבה. הולכים בהליכה מבצעית, מספרי ברזל להתפקד, 1 2 תשמעו את הדרך. How you doing? Hello? Hello. וזהו, הנה אנחנו ממשיכים בדרכנו. להראות להם רגע? תאמינו או לא, אבל זה ההר, מה שבועז כרגע נוגע בו. וזה רגע גם אני, סוף סוף שמנו את ידינו על ההר. Hello. Say hello to Israel. Hello.